שלום וערב טוב לכם, צופי וצופות ערוץ כנסת. אנחנו ברצועת הערב שלנו בשידור חי, מתחילים בציוצי ערב, עם מה שהתחולל מחוץ לרשתות החברתיות וקיבל בהן ביטוי מעניין. עינינו כמובן למתרחש בתוך משכן הכנסת, אבל לא רק. בהמשך נדבר גם על דברים אחרים. הערב התכנס קבינט הקורונה עם כמה החלטות מעניינות לגבי העתיד, ההתנהלות שלנו בתוך המשבר הזה, וגם הכנסת עצמה סיפקה כמה אירועים מעניינים. על כל אלה ועוד אנחנו רוצים לפתוח עם כתבנו נדב אלימלך. ערב טוב. ערב טוב, ינו. טוב, אז מה אנחנו כבר יודעים מקבינט הקורונה? איזה החלטות התקבלו שם? כן, אז קבינט הקורונה מתכנס קצת באיחור, בגלל שראש הממשלה לפני קבינט הקורונה נפגש עם נציגי ענף התרבות והאירועים, שמוכרים כבר מספר ימים מחוץ לכנסת ומשרד האוצר. להם הוא אומר שהוא מודע למצוקה של אנשי התרבות והאירועים. הוא יושב בפגישה הזאת יחד עם ראש הממשלה החליפי בני גנץ, עם שר התרבות וגם עם שר האוצר ישראל כץ. ולאחר מכן באמת הקבינט הקורונה מתכנס, גם בשעה הזאת צריך לומר, הם יושבים כרגע. אנחנו יכולים לומר, יניר, שהדרגים המקצועיים במשרד הבריאות, פרופסור סדצקי ואחרים, הם מתנגדים, אתה יודע, לכל הקלה נוספת שתבוא, אבל אם לא יהיה משהו דרמטי שיעלה היום בישיבה הזו, אנחנו כן נראה שאנחנו הולכים להקלות, כי השרים וגם ראש הממשלה מעוניינים לפתוח עוד ענפים שנסגרו, כמו האירועים. כלומר, נדב, מה שאתה מנסה בעצם להגיד לנו כאן, זה שההחלטות שמתקבלות בממשלה הזאת שונות ממה שקרה בממשלה הקודמת, כאשר לפחות הדרג הפוליטי, שזה נתניהו ושר הבריאות ליצמן, אישרו קו עם הדרג המקצועי. כאן נדמה שהדרג המקצועי מדבר, והפוליטיקאים עושים משהו אחר. נכון מאוד, זה באמת אנחנו רואים, שוב, גם אז לא היה באמת קבינט קורונה, עכשיו יש קבינט קורונה, אנחנו רואים את העבודה השונה, אז לא ידעו כל כך הרבה על נגיף הקורונה ועל ההתפשטות שלו, איך הוא עובד, היום יודעים יותר דברים. אני יכול לומר לך שנתניהו ממש בפתח הדברים, בישיבת הקורונה, אומר שמתכוונים להשלים את העבודה לפתיחת אירועי התרבות בתוך 24 שעות, יניר, בתוך 24 שעות, לפתוח את אירועי התרבות, זה ממש הודעה מהרגע הזה. דרמטי. כן, כמו כן, זה דרמטי ביחס למה שאומרים, כמו שאמרתי, בכירי משרד הבריאות, הדרג המקצועי שלא מסכימים לכך בכלל. כמו כן, אנחנו נראה את רכבת ישראל, שהושבתה בחודשיים, אפילו קצת יותר האחרונים, ככל הנראה תיפתח ביום שני הקרוב. כל הדברים שאתה אומר, נדב, זה ממש מהשניות האחרונות, רק נאמר, ממש מהדקות האלה זה מה שנקרא עדכון חם. אז קודם כל מדברים על התרבות שחוזר, עולם התרבות שחוזר תוך 24 שעות, הרכבת כבר ביום שני, אבל צריך להגיד עם ענייני הרכבת כבר ראינו בסרט הזה, מה עוד? זה שוב, זה ממש היה פגישה, אני מתעדכן תוך כדי שאני מדבר איתה, הדבר כאמור קורה עכשיו. ראש הממשלה גם מספר לחברי הקבינט, שהמדינה חתמה עם חברת מודרנה על הסדר שיאפשר לקנות חיסונים, הוא אומר שחברת מודרנה מתקדמת בפיתוח של החיסון, אז זה עוד נקודה חשובה. הוא גם מספר על כך שהמאמצים במכון הביולוגי כאן בישראל, גם הם הולכים וגוברים לקראת חיסון. צריך לומר, למרות הדברים האלה, אנחנו יודעים שלחיסון לוקח הרבה מאוד זמן עד שהוא עובר כמה שלבים, עד שהוא מגיע באמת, אתה יודע, לשלב שהוא יכול להיות חשובה שלנו לציבור, אבל זו עוד נקודה חשובה. אני מניח שבמהלך הערב אנחנו נדע את הדברים ואת הפרטים, כולם יתבהרו לנו. נקודה אחרונה, סליחה, כן, נדב, סליחה. אבל שוב, כמו שאני אומר, אנחנו ללא ספק הולכים להקלות, לא ראש הממשלה ולא השרים מעוניינים לעצור את ההקלות, וכמובן לא לחזור אחורה לסגר. מה שכן אנחנו יכולים לומר על סגר, אם אנחנו מדברים על סגר, שכונת אג'מי ביפו, ערערה וגם רעת בדרום, הם יוכרו כאזורים אדומים. שם ממש אפילו את הסנקציות על אזורים אדומים, לצורך העניין התכנסות של עד 10 אנשים וכן הלאה. שוב, כאזור אדום. אנחנו יודעים באיזה שעות, אם זה מוגבל לשעות מסוימות?
אני לא חושב שזה מוגבל לשעות מסוימות, אבל צריך לזכור שהנקודה מאוד חשובה, כי זה לא משהו שהוא מושלך, אלא אנחנו רואים את זה במערכת החינוך, בבתי הספר, שלא סוגרים את כל מערכת החינוך, אלא סוגרים בתי ספר שיש בהם הדבקה. אז פה סוגרים אזורים אדומים, שזה דבר חשוב, מה שלא קרה בפעם הראשונה, בגל הראשון אם תרצה, אז תגיעו את כל המדינה, יש לכך משמעות. כאמור, אנחנו רואים פה את הדרג הפוליטי, קשוב לצרכים של הציבור, ואפשר לומר קשוב לצרכים גם הכלכליים ולא רק הבריאותיים של המדינה. בהחלט. טוב, אנחנו עכשיו חוזרים לכנסת ברשותך נדב, נפתח כמובן בהתפטרותם של כמה וכמה שרים מן הכנסת במסגרת החוק הנורווגי שעליו דיברנו רבות. אנחנו כמובן נושאים עינינו לכחול לבן, ואנחנו יכולים לראות את הציוץ, אפרופו ציוצי ערב, של יושב ראש כחול לבן בני גנץ, כאשר הוא נפגש עם ארבעת חברות הכנסת שאמורות להחליף את השרים שהתפטרו. הנה, אנחנו רואים כבר את התמונה הזאת על המסך, ובני גנץ אומר ככה, מיכל קוטלר ונש, עינב קבלה, תהילה פרידמן והילה שי וזן יהפכו בשבוע הבא לחברות כנסת בסיעת כחול לבן עם כניסתן לתפקיד. תהפוך כחול לבן למפלגה עם רוב נשי, 9 חברות כנסת מתוך 17 חברי כנסת, כך יושב ראש כחול לבן בני גנץ. מה אנחנו יכולים לומר על החברות כנסת החדשות האלה, נדב? כן, יניר, אתה מספר שגנץ מתפאר על כך שגנץ מתפאר על זה שיהיה נשים, ייצוג נשים מאוד גבוה. יושב ראש האופוזיציה תוקף אותו, כי בסופו של דבר שתי חברות כנסת שיכנסו, מיכל קוטלר ותהילה פרידמן, אורקות מיש עתיד תלם, הן בוחרות להיכנס לכחול לבן. צריך לומר שהתפטרו היום מכחול לבן 5 שרים. חילי טרופר, שר התרבות, יזהר שי, שר מדע וטכנולוגיה, אלון שוסטר, שר החקלאות, אסף זמיר, שר התיירות, ומיכאל ביטון, שר במשרד הבריאות, 5, אבל אתה אמרת רק 4 נשים. נכון. צריך לזכור את הבא בתור ברשימה של כחול לבן, והראשון למעשה שנכנס, יוראי להב הרצנו מיש עתיד, הוא בוחר כמובן להישאר במפלגה שלו, הוא הולך ליש עתיד, וככה מספר בין חברי הקואליציה והאופוזיציה משתנה, האופוזיציה גדלה בחבר כנסת נוסף, לא רק בכחול לבן יש התפטרויות, אלא גם היום ביהדות התורה, סגן שר החינוך מאיר פרוש, מתפטר מהכנסת, במקומו ייכנס יצחק פינדרוס. החק המדלג אפשר לקרוא לו ליצחק פינדרוס, כן, הוא מדלג בין הכנסות, נכנס, יוצא, נכנס, יוצא. אנחנו נראה בימים הקרובים עוד שורה של התפטרויות במפלגות אחרות, גם בש"ס, גם ביהדות התורה, גם בליכוד, ואז ככה ייכנסו עוד חברי כנסת. אוקיי. טוב, אני רוצה, נדב ברשותך, התחלנו לראות ככה תמונות איך נאמר, דיון נקרא לזה, התקדשות בין חבר הכנסת אביגדור ליברמן לבין השר דוד אמסלם בכנסת. מה קרה שם? מדוע עלו הטונים לאן שעלו? האימות הזה בין השר לבין חבר הכנסת למעשה קורה במהלך דיון על הצעת חוק שמבקשת למנוע מאדם שהוגש נגדו כתב אישום, נגד חבר הכנסת שהוגש נגדו כתב אישום, מלכהן כראש ממשלה. זה למעשה חוק לנתניהו. מגיש אותו חבר הכנסת אלי אבידר מישראל ביתנו. יושב ראש המפלגה שלו, אביגדור ליברמן, תוקף את דודי אמסלם, את השר, בהתבטאות מאוד חריפה. אתה מדבר על הידרדרות לזנות, אתה יודע, ממש ההתבטאות... בוא נראה, אתה יודע מה, הכנו את זה, הבה ונראה זאת, הנה. בוא נראה. אביגדור ליברמן חובר ליזבק, כחברת כנסת, שגם אתם יודעים שהיא בעצם היללה שהידים. איך החיבור הזה, יש רק סיבה אחת לחיבור הזה. דרך אגב, מדהימה. שבעצם, שניכם בעצם, המטרה היחידה היא להפיל את ראש הממשלה נתניהו. אצלהם לפחות זה ממינים אידיאולוגיים. אדוני השר, דודי אמסלם, אני רוצה להגיד לך, הידרדרת לזנות, קבעת שיא ישראלי בצביעות. הדברים שאמרת, אין להם שום קשר למציאות. כן. טוב, אלה מילים. צריך לומר שיניר שההצעה החוק הזאת כמובן נדחתה. בקריאה טרומית, ברוב של 60. מי זוכר שהוגשה הצעת חוק כזאת אך לפני כמה חודשים על ידי כחול לבן לכנסת, וכמובן שהם הצביעו נגד הצעת חוק כזאת? אחת השרות של כחול לבן, אופיר פרקש הכהן, נמנעה בהצבעה הזאת, היא לא הצביעה נגד, אלא נמנעה. נדב אלימלך, כתבנו, תודה רבה לך על שלל הדברים האלה. ערב טוב. ערב טוב. והיום, כאמור, עלה למליאת הכנסת החוק ש... דובר עליו רבות בעבר, והוא מניע מאדם שהוגש נגדו כתב אישום כאמור מלכהן כראש ממשלה, הצעת חוק שהובילה אי שם כחול לבן, כמו שאמרנו. אבל כידוע הם כבר פחות תומכים בה, מאז שהם בקואליציה. יושב ראש יש עתיד תלם, יאיר לפיד, זיהה את הדיסוננס, הנה.
עלתה פה השאלה מספסלי האופוזיציה, מדוע השר המשיב לא היה אבי ניסנקורן, שר המשפטים, כמו שנכתב בסדר היום. אז אני רוצה, למקרה שהסקרנות אוכלת את הבית הזה, התשובה היא מפני שהוא חתום על החוק. זו רשימת החותמים המקורית של החוק הזה. מספר אחד ברשימת החותמים, זה הוגש במרץ השנה לכנסת זו, של החוק שאומר שראש ממשלה לא יכול לכהן עם כתבי אישום. המגיש הראשון נקרא בני גנץ, בני בנימין גנץ, והמגיש השני הוא אבי ניסנקורן, נכון להיום שר המשפטים של מדינת ישראל. הוא פשוט לא רצה לעלות הנה ולהודות בפני האולם הזה, אופוזיציה וקואליציה באחד, כאחד שהוא מצביע בעד הצעת חוק שהוא מסכים לה ושהוא יודע שהיא נכונה, כמוהו כבני גנץ, אנשים שנשבעו לחבריהם, לבוחריהם, שהם ילחמו כדי שאדם עם כתבי אישום לא יוכל לנהל את מדינת ישראל, ועכשיו ישבו פה כגנבים בלילה והצביעו נגדה. כן, אז כאמור, כחול לבן התנגדה לחוק שהיא בעצמה הציעה. טוב, פוליטיקה, אתם יודעים. אגב, אם דיברנו על החוק הנורווגי וכניסתן של ארבע חברות הכנסת החדשות, וחבר כנסת נוסף מיש עתיד, נתמקד ברשותכם בציוץ אחד של חברת כנסת לעתיד מיכל קוטלר ונש, במקור מתלם, וכעת עושה את דרכה לכחול לבן, של בני גנץ. כך צייצה גברת קוטלר ונש על ידיעה בנכתב כי שר הביטחון גנץ אישר העברה של 50 מיליוני שקלים לעזה, עיין ערך הסיוע הקטרי, וכך כותבת חברת הכנסת לעתיד מכחול לבן. כשש שנים חמאס מחזיק בחללים הדר ואורון ובאזרחים אברה ואישם תוך הפרה בוטה ומתמשכת של הדין הבינלאומי וצו המוסר. במקביל, הוא ממשיך ליהנות מסיוע הומניטרי, ליהנות במרכאות, הומניטרי מתוקף אותו חוק, אותו הוא מפר. חיוני לצאת מהשבי הקונספטואלי, כותבת חברת הכנסת לעתיד, כשהיא כמובן מבקרת את בני גנץ, ולדרוש את השבתם כצעד ראשון. חיוני להפוך את המשוואה כך שהחזקתם תהיה מנכס לנטל, כך כותבת חברת הכנסת. מעניין לראות האם כחברת כנסת מכחול לבן עדיין תישמר לה הזכות לבקר כך את היושב ראש. נראה, נצטרך להמתין. טוב, אנו צועדים לקראת קיר בטון, זה לא ציטוט שלי, כך פתח יושב ראש הוועדה לביקורת המדינה, אופר שלח, את הדיון בנוגע לפנסיות המשולמות לגמלאי צה"ל. בדיון נכחו אנשי האוצר וגם ראש אכ"א אלוף מוטי אלמוז, כשכולם מסכימים שכך זה לא יכול להימשך. כלומר, העובדה שגיל הפרישה בצה"ל נמוך ועומד על 43 בממוצע, וכי הפנסיה התקציבית נמשכת שנים רבות, עם העלייה בתוחלת החיים, הדבר הזה מביא לכך שתקציב משרד הביטחון פשוט מקשה לשלם על המשימות הצבאיות שלו, והצורך לשלם תשלומי פנסיה לגמלאים. בואו נשמע קטע מהוועדה, הנה. בעוד צה"ל ומערכת הביטחון נהנים מיוקרה מאוד גדולה, מוסד עם היוקרה הכי גדולה בתוך הציבור הישראלי, להיבט הזה, היבט הגמלאות, יש אספקט שלילי מאוד שמזיק לתפיסה שלכם. וגם עם זה אתם צריכים להתמודד, כידוע. אז אני אומר, כשהציבור בא ואומר את זה, בוא לא נעשה את זה, חלק מהוויכוח שיש בתוך גופי הממשלה. טוב, ואנחנו עכשיו חוזרים לענייני הקורונה. כאמור, נדב דיווח כאן שהקבינט הקורונה החליט להטיל סגר נושם על שכונת אג'מי ביפו ומקומות נוספים בעיר, ועל כך אנחנו רוצים לדבר עם רמי סייג, פעיל פוליטי מיפו. שלום לך. שלום, שלום. טוב, אתה מצליח להבין קודם כל מה הכוונה לסגר נושם? זה גם אני שואל את השאלה. האמת היא שלא נתקלנו במושג כזה, וכנראה שמשרד הבריאות רוצה לעשות עוד פעם ניסיונות כאלה ואחרים. אגב, אתה יודע פחות או יותר מה הם הנתונים ביפו? באמת יש שם עלייה משמעותית בתחלואה? מבחינת מספרים, כמובן שכל יום זה משתנה, אבל אני זוכר שלפני שבוע וחצי, ברגע שהיה לחץ להקים עוד פעם תחנה לבדיקת הקורונה, אנשים הלכו להיבדק, ויש כאלה שלצערנו נדבקו, וחלק מהם גם מנהלי בית הספר למיניהם, אבל זה עדיין לא ברור לנו, כי המספרים כל יום משתנים. ודרך אגב, בדיוק לפני שבועיים סגרנו את הבית הספר, לפחות 2-3 בית הספר נסגרו, אבל שוב, זה ממש עמום ככה. למיטב הבנתי, גם חלק מההדבקה התחילה גם, או משהו משרשרת ההדבקה מאותו נהג של חבר הכנסת סמי אבו שחאדה, שרעייתו היא מורה באחד מבתי הספר. אני מדייק, אני מזוכר נכון.
חלק מזה, חלק מזה. בואו לא נטיל את האשמה על בן אדם אחד, כי הוא בכל מקרה אחד ממיליונים. בהחלט. כן, חלק מזה. אבל לצערנו, אנחנו גם יש לנו זיכרון קצר, כי ברגע שהאנשים פשוט התחילו לצאת לרחובות, אני חושב שזה בסביבות סוף מאי, וכביכול, כאילו שכבר הקורונה הלכה, מפה אני חושב הצעד הכי לא נכון שהם עשו, ומה גם שבתקופת החג, חג הפיטר, יפו נפתחה שוב, ואנשים הגיעו בהמוניהם, וגם בצד הישראלי, כאילו בתל אביב. כן. כאילו אנחנו ראינו שכביכול הכל נגמר, אבל זה אחת הטעויות שכולם עשו בעצם, לא רק בן אדם אחד. רמי סייג, פעיל פוליטי ביפו. טוב, ואתם לקראת הסגר הזה, הסגר הנושם, כנראה תבינו בדיוק מה זה אומר בימים הקרובים. בכל מקרה, תהיו בריאים ושיהיה בהצלחה. תודה רבה לך. טוב, אנחנו הולכים לנושא אחר, מחאת המתמחים, שמעתם עליה? המתמחים הם הרופאים, כמובן, מתמחים שנאלצים לעבוד במשמרות של, שימו לב, 36 שעות, תקשיבו טוב, 36 שעות משמרת. המחאה שלהם החלה לפני שנים רבות, אבל מעולם לא הגיעו להבנות להורדת שעות המשמרת הבלתי נתפסות הללו. במהלך משבר הקורונה ירדה המשמרת שלהם ל-12 שעות, כדי למנוע הדבקה של הצוותים, אתם יודעים, לחלק. ולפני מספר שבועות היא חזרה שוב פעם ל-36 שעות משמרת. כעת נדמה שיש אולי סיכוי שהמחאה שלהם תישא פרי, כששר העבודה והרווחה ושר הבריאות משלבים ידיים במטרה להוריד את שעות המשמרת. אנחנו רוצים לראות קטע מתוך הוועדה, מתוך הדיון שהתקיים היום בוועדת עבודה והרווחה. בואו נשמע את הדברים. אני חוזר ואומר, אנחנו נפעל יחד עם המתמחים ויחד עם הארגונים היציגים על מנת למצוא פתרון הולם לסוגיה הזאת, כולל קיצור השעות במשמרת. לא הכל יבוא בכותרת בעיתון, לא הכל יבוא תוך שעה, אבל הכוונות שלנו ברורות. כן, כך שר הבריאות יולי אדלשטיין, ואתה נמצאת איתנו על הקו, חברת ועדת העבודה והרווחה, חברת הכנסת אורלי פרומן מיש עתיד תלם, שלום לך. שלום, ערב טוב יניר, ערב טוב מאזינים. ערב טוב, טוב, אז באמת יש מקום לאופטימיות, כמו שאמרתי, בפתיח? תראה, יניר, נושא שעות העבודה של המתמחים ברפואה עומד במחלוקת כבר שנים רבות. הפעם האחרונה ב-2011, באחד ההסכמים הקיבוציים שעשו הרי, הסתדרות הרופאים בישראל עם הממשלה, הוגבלו שם השעות ל-26 שעות, אגב לא 36, 26 שעות, אבל 26 שעות זו עבדות. ושם גם סוכם על יציאה לפיילוט, קיבלו תקנים נוספים כדי לבדוק את הקיצור התורנויות. לא היה פיילוט, לא נוסע שום דבר, אז אני מאוד מאוד רוצה להיות אופטימית, אבל אני אומרת לך, לא יעלה על הדעת שבמדינת ישראל יעבוד מישהו 26 שעות ברצף, קל וחומר, כאשר מדובר בעבודה כל כך רגישה, כל כך אחראית. אתה תחשוב על עצמנו כמטופלים, רוצים את הרופא של ידינו בשיא הערנות, במיטביות לקבלת החלטות. ויש פה, לא יודעת, כאילו עולם כמנהגו נוהג, קם פה דור צעיר שצועק, שאומר עד כאן, עד כאן, אנחנו מאוד רוצים להיות רופאים במדינת ישראל, אנחנו רוצים להיות רופאים טובים במדינת ישראל, אבל אנחנו גם רוצים חיים נורמליים, אנחנו רוצים חיי משפחה, חיי זוגיות, לגדל את הילדים שלנו, זה לא נורמלי הסיפור הזה. מה קורה? 26 שעות, כן. המים בשבוע, 8 פעמים במשך חודש, איך אפשר? עכשיו, בעצם אנחנו נמצאים כאן באיזושהי נקודה, שהיא נקודה מעניינת, מכיוון ששר העבודה והרווחה בתפקידו צריך בעצם לאשר את מה שנקרא מתיחת הזמנים הללו, להגיע ל-26, כאמור, מכילה ל-36, 26 שעות, והוא לא מאפשר את זה. הוא אומר, בעצם אני לא נותן כאן אישור להעסקה הזאת. מגיע שר הבריאות ואומר, אנחנו נגיע להסכמה. אנחנו עדיין לא שומעים את הבכירים בבתי החולים, לפחות אנחנו שומעים כזה קולות לא ברור. אני, כן, שר העבודה והרווחה עשה בצדק ואמר, אני מעריך את ההיתר רק לחצי שנה. מחכה חצי שנה כדי שתמצאו פתרון. אני אומרת לך שגם לא צריך את החצי שנה הזו. הרי הקימו ועדה
במקום שמשרד הבריאות יקים ועד, אני אמרתי היום לשר הבריאות, אתם צריכים להוביל את הוועדה הזאת יחד עם כל הארגונים היציגים והשותפים כמובן, אבל אתם צריכים להוביל את ה... זה שינוי מהותי, דרמטי, זה ישנה כל נגיעה במספר השעות של המתמחים, זה תקנים, זה שינוי בעבודה של המומחים. אני הגשתי הצעת חוק לתיקון העיוות הזה, אגב, הגשתי אותה כבר 3 פעמים, ה-21. הצעת חוק לתיקון חוק שעות העבודה ובמנוחה, שם נמצא גם ההיתר הזה, שבו תוגבל אורך התורנות של המתמחים לעד 16 שעות. שגם זה לא מעט, צריך להגיד את האמת. נכון, אז הם אומרים שיש 50 התמחויות שונות, ואפשר, חלקן יכולות להיות 12 שעות, חלקן יכולות קצת יותר. אני לא נכנסת לעניין המקצועי, כן. אבל זה אפשרי, כי אנשים קבעו את הפעמת ה-36 שציינת, ואחר כך את ה-26, והרבה דברים השתנו בעולם הרפואה והבריאות, אבל מערכת הבריאות שלנו היא מערכת שהוא עבר במשך הרבה מאוד שנים, והגיע הזמן לטלטל את המערכת הזו ברפורמה, נתחיל עם המתמחים, נגיע לתחומים אחרים, למספר הביטות, למספר הרופאים, לפקולטאות, לאוניברסיטאות, לפתיחת שערים ליותר ויותר מתמחים, ולא נאבד אנשים טובים שילכו לעבוד ברפואה בחוץ לארץ. ולכן אני חושבת שאין ברירה ללכת בחקיקה, בוועדה מצומצמת, לא צריך 30 איש בוועדה מצומצמת, בראשות משרד הבריאות, ושים לב, אנחנו ערב תקציב המדינה עוד מעט. אוקיי. אם הנושא הזה לא ייכנס לתוך התקציב, אז לא יקצו שעות התורנות. ולכן אני חושבת שזה המהלך שצריך לעשות, ואני מצפה שהוא יקרה. חברת הכנסת אורלי פרומן מתלם יש עתיד, תודה רבה לך על הדברים האלה, ושיהיה בהצלחה. ירין, עוד... יניר. משפטון, סליחה, יניר, עוד משפטון קטן. כן. צריך לזכור שהמתמחים האלו, הרופאים, הם עתיד מערכת הבריאות שלנו. בהחלט. והם עתיד בריאותה של החברה הישראלית. ולכן זה כל כך, כל כך משמעותי וחשוב. אוקיי, תודה רבה לך, חברת הכנסת פרומן. לא דבר, ערב טוב. ערב טוב, בואו נראה עוד קטע אחד מתוך הוועדה, מוועדת העבודה והרווחה, של היושב ראש, חיים כץ, הנה. אתה צריך על כל 4 מתמחים תקן אחד. לא צריך ועדה, לא צריך כלום. כן. לא ועדה ולא לדבר, תקן אחד, זה כל כך פשוט. זה, תקשיב, זה כל כך פשוט. אתה צריך לנסות לשפר את איכות החיים של האזרחים במדינת ישראל, ולשפר את איכות החיים של הרופאים במדינת ישראל. כן. גם של המטפלים וגם של המטופלים. כן. אתה צריך לעשות ועדה של 10 אנשים, 9 אנשים, כמו דירקטוריון, לקבל החלטות, להריץ את העסק, לא חצי שנה, הרבה פחות, ולאנוס את האוצר. אין ברירה. כן, כך יושב ראש ועדת העבודה והרווחה בנושא מחאת המתמחים. אנחנו מתקדמים על הכנסת, אתם יודעים, עודנה צעירה, ומדי פעם אנחנו מקבלים תזכורת לכך בנאומי הבכורה שעדיין מתקיימים. היום זו חברת הכנסת סונדוס סלח מהרשימה המשותפת שסיפרה על חלומה להיות פוליטיקאית מגיל צעיר. בואו נשמע קטע מנאומה. למדתי לעשות פוליטיקה בבית מגיל ילדות. עשיתי קואליציה כשצריך, הם חלק מהחיות. ואופוזיציה כשהיה צריך, הם חלק אחר, למטרות שונות ובזמנים שונים. נולדתי וגדלתי בכפר משהד, הכפר האהוב עליי, בצפון, ליד נצרת. במשהד אין גינת משחקים. כילדה אני זוכרת שאבא שלי היה לוקח אותי לשחק בגינה בנצרת עילית, ששמה יוהד לנוף הגליל, כדי למחוק את הקשר לנצרת הערבית. טוב, אנחנו שווים ברשותכם לענייני הקורונה. הנתונים לא מעודדים. רף המתים עבר היום את ה-300. הנדבקים, נכון להיום, ביממה האחרונה, 288 בני אדם נדבקו בקורונה, ונראה שישראל צועדת לאיטה לחידוש קצב ההדבקה. האם אכן כך? כדי להבין לאן פנינו מועדות, נמצא איתנו פרופסור אמנון לעד, יושב ראש המועצה הלאומית לבריאות בקהילה. שלום. שלום וברכה. פרופסור לעד, האם אנחנו אכן כבר, או במהלכו של גל שני, המשכו של הגל הראשון, או למעשה, האם אנחנו נמצאים בתוך המגפה עדיין?
אז אני לחלוטין לא בטוח שאנחנו בגל שני, או בוא נגיד, אשתמש במילה מקווה שאנחנו לא בגל שני. המספרים אכן עלו, אבל צריך לזכור שאנחנו כרגע בודקים אנשים שבעבר, לפני חודש וחצי, חודשיים, לא היינו בודקים אותם. הדוגמה הקלאסית היא כמובן מה שהיה בגימנסיה העברית, זה כבר בין שבועיים, שבו בדקו את כל התלמידים, ואז מוצאים גם אנשים רבים שהם חסרי תסמינים, אסימפטומטיים. במודל של מכון ויצמן הייתה הנחה שכמעט ואין כאלה, אבל העובדה היא שהם ישנם. עכשיו, ואז אם נתקן את המספרים, אז צריך לחלק אותם, לחלק אותם, אפשר להתווכח בכמה, אבל בשתיים או שלוש, ואז אנחנו עדיין מקבלים עלייה, אבל לא גל. עכשיו, מכאן זה קצת תלוי בהתנהגות שלנו, של כולנו. כי יש את האפשרות, כמו שהיה אז, להשבית את כל המשק, שזה אפשרות מאוד רעה, ויש את האפשרות שאנחנו נשתמש באמת בדברים, נחיה את החיים הרגילים שלנו, אבל נשתמש בדברים שעוזרים להקטין את כמות ההדבקה, ואני מדבר כן על מסכות ועל ריחוק חברתי. מחקר ענק, בלנסט, אחד העיתונים המובילים, בריטי, מראה שזה מוריד כדי 20% ההדבקה, שימוש במסכה, אבל אנחנו, אני מסתכל מסביב ואני רואה אנשים בלי מסכות, ואני רואה פוליטיקאים בלי מסכות. יש גם תופנת המסכה על הסנטר, המסכה על האוזן. כן, זה חסר כל ערך. המסכה צריכה להיות כמובן פה ואף. ובנושא הזה, איזה מסכה בדיוק זה פחות חשוב? כנראה שהמסכה הכירורגית הרגילה הזו שנראית כמלבן היא הטובה ביותר. אני לא יודע אם הטובה ביותר, אבל טובה מספיק, טובה מאוד. כן. אני רוצה לשאול אותך, פרופסור לד, לקראת ההחלטות שאמור לקבל הקבינט, קבינט הקורונה, בראש ובראשונה, באמת פתיחת עולם התרבות ב-24 שעות הקרובות, חזרה של הרכבת, דברים שנמנעו מהם, מכיוון שאנחנו מדברים על אולמות סגורים, גם אולמות התרבות וגם הרכבת, האם לדעתך אנחנו צפויים לראות עוד עלייה ברגע שהמקומות האלה ייפתחו? אני מניח שכן, השאלה רק כמה תהיה. היה ברור שגם עם פתיחת בתי הספר, והייתי אחד התומכים בפתיחת בתי הספר, תהיה עלייה. אבל אגב, לא היה לי ברור שבוא נעזוב את הילדים המאוד צעירים, שהם גם כנראה פחות מדבקים, שבמבוגרים יאפשרו פתיחה ללא מסכות, ללא שינוי מבני, ללא פיזור הילדים. אותו דבר לגבי הרכבת. בעולם יש פתרונות, מדינות כבר מפעילות רכבת, ודיללו את הנושאים. אצלנו עד היום זה היה קשה לתפוס, אבל באוטובוס אותו דבר. זה לא, אתה מעביר את העומס מהרכבת לאוטובוס, או האוטובוס לרכבת. אפשר ברכבת לשמור, זה יהיה פחות יעיל, זה יהיה פחות רווחי, אבל זה מחירים שמשלמים אותם, זה יותר טוב מלסגור אולמות. תרבות זה עניין יותר מסובך. כן. גם כי עם כל היותי צרכן תרבות, הנחיצות שלו היא גדולה, אבל אפשר לראות את הפחות מיידיות שמה. וגם כי שוב המיזוג המרכזי הוא קצת יותר בעייתי. ברמה הרפואית אתה מתכוון, ברמה הכלכלית כמובן שיש דרישה. עכשיו, אם יצליחו לאכוף שאנשים יישבו באולם עם מסכות והאולמות לא יהיו מלאים, אני חושב שזה שיווי משקל בהחלט סביר לעשות. צריך לזכור, זה תמיד ברירה בין שני דברים, כן. ולא בין אידיאל לבין השבטה. יש משהו באמצע, ואנחנו לא טובים באמצע, אנחנו טובים באחד וטובים בשני, אבל לא באמצע. באחד ואפס, טוב, זה היה אולי המחלה הישראלית הברורה. פרופסור אמנון לעד, יושב ראש המועצה הלאומית לבריאות הקהילה, תודה רבה לך, שוב שהיית איתנו הערב, תודה. לילה טוב לכולם. טוב, שימו לב לדברים שאומר, אפרופו, אתם יודעים, קורונה והשלכותיה, אז כמובן שיש השלכה גם על מערכת החינוך, וכך כותב היום יושב ראש ארגון המורים רן ארז, כשהוא מאשים, החברה הישראלית שוביניסטית וכוחנית, ולכן היא כפויה טובה כלפי סקטור המורים, שהוא נשי ברובו. ארז מדגיש הבוקר שוב בפני המורים שלו, שנת הלימודים תסתיים ב-20 ביוני, בכל החינוך העל יסודי, כלומר, בתיכונים ובחטיבות העליונות. נוסף לסקטור הרופאים והאחיות, הסקטור היחיד שנרתם לעבודה רצופה בתקופת המגפה הוא סקטור המורים. הרופאים קיבלו מחיאות כפיים ובצדק, המורים קיבלו בהתחלה ובהמשך עבודתם ברכות, וכעת בסוף בעיטה ורמיסה, כך כותב ארז. וזאת מדוע? מדוע כה כפיות טובה?
אז מה קורה עם מערכת החינוך? אנחנו מנסים להבין, אנחנו, אוקיי, נמצאת איתנו כעת דנה ירקצי, כתבת לענייני חינוך של וואלה ניוז, היא נמצאת איתנו כעת בזום, שלום לך, הנה את. שלום, שלום יניר, אז ערב טוב, וככל הנראה, אנחנו הולכים שוב לקרב בבית הדין לעבודה על חזרה ללימודים, בפעם הראשונה, תמיד בנושא שוק העבודה, אנחנו רואים מצב כזה שבו קודם כל יושבים למסע ומתן בין הצדדים, ורק לאחר מכן מגיעים לאיומים, ואחרי האיומים אנחנו מגיעים להצהרות בתקשורת, פה כבר מהשלב הראשון, יו"ר ארגון המורים מודיע, אנחנו חוזרים ללימודים מסיימים את הלימודים ב-20 לשישי, וזה בניגוד מוחלט להודעת שר החינוך, מנכ"ל משרד החינוך, שמדברים על כך שבגני הילדים יחזרו ללימודים ב-13 לחודש, כלומר, יסיימו את שנת הלימודים, את מתכוונת, דנה. לחודש. כן, כן, יסיימו את שנת הלימודים, ובעל תיכוניים, למעשה כיתות י', יסיימו את הלימודים בראשון ליולי. עד עכשיו לא התקיימו שום פגישות, גם בימים האחרונים, בין נציגי משרד החינוך ליו"ר ארגון המורים, ולמעשה יש פה רק שורה של איומים באוצר, מאיימים לנקות שכר למורים בעל יסודי שלא ילכו לפי המתווה שקבע משרד האוצר, וגם כמו שקבע שר החינוך ושר שר האוצר. ומנגד אנחנו רואים התחת האשמות, יו"ר ארגון המורים מאשים את האוצר בכך שיש צדק גם מדבריו, צריך לומר, המורים בעל יסודי לימדו ללא הפסקה, כן, את התלמידים לאורך התקופה הזאת, תקופת הקורונה, בניגוד ליסודי ולגני הילדים, ששם לא הייתה למידה רצופה, והם אומרים, אנחנו לא מבינים למה ההתעקשות הזאת להמשיך ללמד עד יולי, לא מדובר בילדים קטנים שצריכים השגחה, שהם אלו שיגרמו להתנעת. דנה, אני רוצה לשאול אותך, סליחה שאני קוטע אותך, אני רוצה לשאול אותך לגבי, איך נאמר, החיבור בין שני הארגונים האלה, ארגון המורים והסתדרות המורים, היה נדמה שארגון המורים של יפה בן דוד הסכימו לתשעת הימים, עכשיו כשההסתדרות של רן ארז מתנגדת, האם ארגון המורים יתחבר ביחד ואומר, טוב, אם הם לא, אז גם אנחנו לא, ויש כאן איזו סולידריות? זה ממש לא סולידריות, יש פה מאבק כוחות בין שני ארגוני עובדים, שלמעשה זה בא על חשבון התלמידים. זאת אומרת, יש פה מאבק מימים ימימה של שני ארגונים, אני אשלוט על חטיבות הביניים. ויו"ר ארגון המורים אומר, אוקיי, היא הסכימה, זה לא אומר שאני חייב גם להסכים, היא פריירית במרכאות שנותנת לה, באמת, אני לא מוכן שאתם תעבדו אותי שעמים בחינם, תראו מה אני מוכן לעשות בשבילכם. יש... אנחנו קצת מאבדים את דנה ירקצי. אנחנו מודים לך, כתבת לענייני חינוך בוואלה ניוז, דנה. השיחה נקטעה באיבה, צריך לומר, אבל שוב, אנחנו מודים לך, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו עכשיו עושים את הקפיצה שלנו לערב טוב כנסת. בתווך יש כותרות, אז כותרות, ואנחנו מיד חוזרים לחצי שעה נוספת, הנה.